משיח מטהרת את קום המחשבות והדעות הכוזבות מן הרע המדומה, ומגנה שגם בזמן הגנות והתוהו יש רק אדון אחד על קום המעשים, שמנהל ומנהג הקום לקראת הייחוד העליון. גם כן, כל אחד ואחד מישראל שיזכה מחסות בצירו של רוח אפנו משיח צדקנו, ירגיש שהוא מכיר אותו, מבין אותו ואוהב אותו, כי רוחו של משיח מנשבת כנגד הרוח של כל אחד ואחד מישראל, והוא הנשמה הקוממת הפועמת מענות אותנו מעלה מעלה הם אבינו שבשמיים, עד שנזכה להיחמם בו יתברך.